נו, לא גיליתם את זה. לא, חכי רגע שתירגע. די, אתם משגעים אותה. רגע. אל תשגעו אותה ככה. תהיה בסדר. די. אבל היא אוהבת שמשחקים איתה ככה, את לא מבינה? כן, נו, זה גובה. לא, עזבי רגע, שתיכנס פנימה. רגע, נסגור את הכל. זהו. עכשיו די. לא, עכשיו זהו. את יודעת מה זה מזכיר? נכון לסבתא אש כזה מעץ שעושים ככה ואז התולעת באה קופצת? נשאיר תשרוד אתכם בטעות, תיזהרו. זהו, מספיק. שמעו אותך בסרטון.